אני חושבת שמערכת הבריאות אמורה לעבוד מאוד קשה כדי למנוע את כל התופעות הגזעניות שמנסות לחלחל לתוכה. תשמעו, אנחנו חיים במציאות פוליטית בעייתית. יש לנו בעיות ביחסים בין יהודים וערבים. אנחנו כאנשי רפואה נותנים טיפול שווה לגמרי ליהודים ולערבים, חד וחלק. דווקא ביולדות, דווקא כשזה לא באמת טיפול רפואי, אלא יותר אכסניה לאישה אחרי לידה, אנחנו משתדלים להיענות לבקשות. אנחנו עושים אפליה בין חרדיות לחילוניות. אנחנו בסופי שבוע תמיד מבקשים שחרדיות תהיינה באותו חדר עם חרדיות, כדי שלא ידברו בטלפון, כדי שלא יראו טלוויזיה, אחד כן ואחד לא, וזה פוגע. אנחנו נענים לבקשות. לכן, כשנשים מסוימות מבקשות את ההפרדה המדאיג, אבל הוא לא הנורא. הנורא מה שאמרתי גברתי, הנורא מה שאמרת זה שבתי חולים, הנהלות בתי חולים, נענים ואף מתחילים לנהל את זה כפרקטיקה שקיימת, יש לה לגיטימציה בתוך המערכת הרפואית. ולמה הצעקה הגדולה הזו של כולנו? כי המקום האחרון שציפינו שהדבר הזה יהיה שם, זה מערכת הבריאות. זה לא מספיק מה שהחוק אומר, זה לא מספיק מה ששר הבריאות מנחה, זה לא מספיק מה המדיניות. אם בפועל בחדרי האשפוז במחלקות של היולדות לא שכבות זו ליד זו יהודיות וערביות, כי מישהו לא רוצה על מישהו, לא רוצה על מישהי אחרת, אז אין שוויון, לא בבית החולים ולא במדינת ישראל. חברים, יש הפרדה בין יולדות יהודיות וערביות ערביות בבתי החולים ברחבי הארץ, גם על רקע של בקשות של יולדות, אבל גם אפריורית. כלומר, כדאי לשים את האצבע על הדבר הזה, ומי שרוצה מוזמן לשמוע גם בהקלטות, שאומרים בבתי החולים, גם לפני שהיולדות מבקשות, אנחנו עושים את ההפרדה הזאת. אנחנו מראש מפרידים חדרים. יכול להיות שזה טוב וחשוב, שיש התחשבות ביולדות שמבקשות, יכול להיות שזה לא טוב, אבל חייבים לשים את האצבע על הדבר הזה, ולומר, אנחנו רוצים שהוא יהיה או לא רוצים שהוא יהיה. נכון שיש חוק, אבל המציאות אומרת משהו אחר, והגיע הזמן שהמשרד יפעל. ב-2012 סירבתם להוציא חוזר מנכ״ל וחשבתם שזה לא נכון? עובדה, אנחנו יושבים ב-2016 והמצב הוא יותר גרוע. אז תיקחו את זה בידיים וצריך להוציא כנראה. או נוהלים ברורים שוב לרענן את הנוהל. חוזר מנכ״ל. ואו חוזר מנכ״ל, אני מעדיפה חוזר מנכ״ל. חוזר מנכ״ל ברור שההפרה שלו זה מיד. כולל הוראות מאוד ברורות איך מגיבים לכל מיני בקשות של יולדות או פציינטים שהם מנוגדים לחוק. הוראה ברורה. שכולם ידעו איך עונים.